שלום אריה, היום אנחנו חוזרים לכיפת הברזל. בחודש החולף בוצעו בארצות הברית מספר ניסויים שמקדמים את השילוב של מערכת כיפת ברזל ומיירתיה במערכי ההגנה של ארצות הברית. שתי סדרות ניסויים נעשו במטווח הלאומי ב-white הראשון נערך על ידי חיל הנחתים, הם בחנו את השילוב של מיירטיה תמיר במערך העירות טווח בינוני שהם בוחנים. מדובר במקרה הזה באב טיפוס שהוא לא מערכת כיפת ברזל שלמה, אלא רק המיירטים של כיפת ברזל. המקם היה מקם גייטר שבונה נוטו גרומן, מערכת ניהול קראפ שמיושמת כבר בחיל הנחתים וכל המערך הזה מתבסס על משגר של תמירים והמיירטים עצמם. הניסויים דימו יירוט של טילי שיוט ששוגרו במבנה תקיפה מורכב מכיוונים שונים. משה פתאל ראש מנהלת חומה הגיב על הניסוי הזה ואמר שהוא הוכיח את השילוב של מערכת כיפת ברזל ומרכיביה במערכות שונות וארכיטקטורות שונות. עכשיו הדברים האלה באו כקונטרה לטענות של בכירים בצבא ארה״ב שמערכת כיפת ברזל לא יכולה להשתלב במערך ההגנה של הצבא, במקרה הזה המרינס עשו את הניסוי הזה והמרינס הרבה יותר גמישים מהצבא, אבל הם לא רוכשים עדיין את כיפת ברזל הצבא האמריקאי רכש שתי סוללות, די כיפפו לו את היד בעניין הזה לפני כמה שנים, הסוללה סופקה נדמה לי ב-2020, מובצעה, עשינו פודקאסט על הפריסה שלה בגואם, ועכשיו הצבא הכניס את הסוללה השנייה לסדרת ניסויים גם כן ב-white גם כאן שוגרו לעבר הסוללה הזאת טילי שיעוט וכטב"מים, יורטו בהצלחה, ירי הזה בעצם מראה על הדאגה הרבה של הצבא מפני האיומים של טילי שיעוט, כפי שמצטייר מהמלחמה באוקראינה טילי שיעוט מהווים בעיה רצינית מאוד במערך ההגנה האמריקאי למעשה ללא פתרון ופה מגיע ציטוט של גנרל גיבסון מנהל צוות הפיתוח המשולב להגנה אווירית והגנה מפני טילים בצבא ארה״ב זה נקרא AMD CFT והוא אומר שיש חשיבות רבה בשילוב של כיפת ברזל במערכי הגנה משולבים של הצבא כפי שאמרתי בעבר הצבא הסתייג מאוד מהשילוב הזה ופה עולה הגנרל שזה תפקידו ואומר שהנושא הזה הוא חשוב. כמה חשוב וכמה הדברים שלו מהווים שינוי, ימים יגידו. כן, בהחלט התפתחות מעניינת. צריך לזכור אבל שהאמריקאים רכשו עד היום רק שתי מערכות, שתי סוללות כאלה. יש תמיד הבדל בין מה שאומרים בפנטגון, בין מה שאומרים בתעשיות. התעשיות האמריקאיות מאוד לא אוהבות שתעשיות ישראליות מתחרות איתן בעזרת... כספי סיוע ביטחוני שמקבלים מארצות הברית אבל כמו שאמרת המלחמה באוקראינה הוכיחה שיש בעיה תכופה ומיידית כאמור האמריקאים קנו כרגע שתי מערכות הערכות בישראל שהם לא יקנו מערכות נוספות בעתיד הקרוב אלא יקנו בעיקר מיירטים שאותם הם ישלבו במערכות קיימות שלהם זו גם התפתחות מאוד חשובה ומעניינת אין ספק שמערכת כיפת ברזל השלמה או רק הטילים ורק מערכות הגילוי היא מערכת שהוכחה בקרב מאות פעמים. האמריקאים יודעים את זה, אבל כמובן יש אינטרסים נוגדים בוושינגטון. בכל מקרה, המערכת הזאת תישאר בכותרות לעוד הרבה זמן, כי היא נותנת פתרון. השאלה היא אם במשחק הכוחות בוושינגטון תתקבלנה ההחלטות לרכוש כמויות יותר גדולות של המערכת הישראלית. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא המעניין הזה, ונדווח לכם באחד מהפודקאסים הבאים. תודה, תמיר.